יום הולדת. כתבה ריקי זקן. היום בו הגעת לעולם, היום בו נולדת, היה יום מושלם. בחוץ חיכו לך כולם. אחרי 9 חודשים בבטן של אמא פנימה, שגדלה, גדלה ולא הגזימה. הגיע יום מיוחד שיצאת מהבטן ונשמת לבד. היום הזה לנו הוא יום חג. יום שלא שוכחים, יום בו כולם אותך מברכים, שתזכה להמון חיוכים. מביאים בלון ופרח, מאחלים שיהיה לך יום הולדת שמח. נוסיף לעוגה עוד נר שיעיר, לכבודך נשיר שיר. פעם בשנה נחגוג לך את היום הזה שהוא רק שלך. חיבוקים ונשיקות לרוב, יום הולדת הוא יום טוב.